נמצאים יחד עם בועז, אנחנו בטוחים שהוא שמח ואנחנו שמחים בשמחתו. יוסף יצא ישר מבית כלא למלוך. יהי רצון לפני אבינו שבשמיים שבועז יצא ישר למלוכה. שבעזרת השם, בקרוב ממש. אני חושב שכולנו צריכים להיות מאוחדים בקריאה להפסיק עם הצווים המנהליים האלה. יהיה להיקרע ולהיזרק לפחי האשפה. טוב מכיווננו ויום טובנו. אם אתם שמחים, שמחים בעבודת השם, מצווה גדולה להיות בשמחה, תצאו! על ידי זה יוצאים מכל הצערות, מבתי הסוהר ומכל המקומות.